כולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני אראה לכם איך לעשות מחזיק מפתחות כזה פשוט מחרוזים. יש לי פה חוט דייג ובפנים יש מין מתכת כזו, אז בחרתי אותו כי הוא קצת עבה וזה טוב לי למחזיק מפתחות. אני חותכת, משחילה 6 חרוזים. השחלתי 5, את החרוז השישי אני משחילה בין שני החוטים, לתוך שני החוטים. לוקחת חרוז זהב, גם משחילה לתוך שני החוטים, חרוז שקוף, גדול יותר. אתם יכולים לעשות מכל חרוזים, מכל מיני חרוזים שאתם תבחרו, אני בחרתי כזה. עוד אחד זהב, עכשיו אני לוקחת ורוד ומשחילה, ואת הקצה השני אני משחילה ככה בתנועה כזו בכיוון הנגדי, מושכת עד הסוף. ככה, בכל צד שני חרוזים. ואת החרוז השישי בין שני החרוזים, בין שני החוטים, סליחה. ככה בפנים. חרוז זהב. ולבסוף אני לא עושה חרוז מעיכה. גם משחילה לתוך שני החוטים. מועכת חזק עם הפלייר. ועכשיו זה הסוף. הנה אני משחילה חרוז מעיכה. ואת החוט השני משחילה ככה בתנועה סיבובית בכיוון הנגדי. בפנים. לא מושכת עד הסוף, אני משאירה מין לולאה כזו ריקה בשביל שאני אשחיל לתוך הטבעת של המחזיק מפתחות. הנה, הדקתי חזק, גוזרת שני קצוות. יצא לי מחזיק מפתחות, אני עוד שנייה אחת חוזרת. הנה חזרתי, יש פה בכל חנות יצירה אפשר לקנות כאלה טבעות למחזיקי מפתחות, ועכשיו אני פשוט את זה מכניסה בפנים. זהו, והנה יש לי מחזיק מפתחות מחרוזים, ואתם יכולים לעשות מאיזה חרוזים שאתם תרצו. וזהו, ואני אשמח לתגובות, מה אתם חושבים על הסרטון ומה הייתם רוצים ללמוד, מה הייתם רוצים שאני אלמד אתכם. וזהו, ולהתראות בסרטון הבא, ואני אלמד אתכם עוד דברים יפים ומיוחדים.